אבני הדרך שלנו. מבצעים רבים כל כך ומעטים כל כך שנחשפו. דצמבר 1949, דוד בן גוריון מורה על הקמת המוסד. השביל הזה מתחיל כאן, בין סניף בר למעיין. לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על הר, ממשיך על הים, ממשיך גם אחר, חותך באוויר, בין הבתים, יוצא לאור, אל חיים חדשים. השיר הזה מתחיל כאן, בחול על הדף הלבן. לא גמור, לא תמיד מכוון. השיר הזה מתחיל כאן, השיר הזה מתחיל כאן. אל תסתה כדי שתוכל לחזור, אל תסתה כדי שתוכל לחזור.